לגמרי, זו דוגמה. רואים אותי? אם הוא שומע שפעם שזה טקס, זה אמור להגיע לאיזשהו טקס, והם הולכים לקחת את כל היינות של הזה, פעם היו כאלה דברים כאלה, שהמלך היה שולח את החיילים שלו, והיו לוקחים את כל היין שבעיר. כל הסטאק. את כל הסטאק של היין. אז הוא יודע שזה ייפסד, זה מחלוקת ראשונים ולהלכה, רק לאחר שזה נפסד הוא יכול לחזור בו ואין מי שפרה, אבל לפני שזה נפסד לגמרי, עדיין הוא לא יכול לחזור בו. לחזור בו ומה? ולא לקבל מי שפרה. He wants there's a rumor now that the king sending all his men to take all the wine. Okay. Until it didn't happen, it still came back out. Once it happened, the wine is gone, I want my money back. He can do that. Beforehand, he can't. Okay, אבל אם היין החמיץ, אז זה רק החומץ, בזמנם חומץ הוא דבר שהיה אפשר למכור. גם היום, החומץ של יין, אני לא יודע מה זה. אז אולי בוויינריס, אם הוא נעשה חומץ, אז יש מה לעשות עם זה. אבל בבית של בן אדם אין לו מה לעשות עם החומץ של יין. אבל אז אם הוא החמיץ, הוא רק הפסיד בvalue שלו. הוא רק נפסד. על זה הוא לא יכול לחזור מהקניין. וואו. אז זה הוא לא יכול לחזור. too bad, אתה נתת כסף, זה כבר שלך. במובן הזה זה כבר שלך. כי זה לא שהמוכר עשה. Does he get a price adjustment? No, because it was his, it's already his. At that point we viewed, unless there's one case in the Gemara in Ezra Neshech where it happened within 3 days of the sale, then we say, זה התחיל כבר אצלו. אז זה מקרה כזה. טוב, עכשיו קצת תראה. It goes back and forth שם. Oh, you know that. Yeah, it's not... When it's שזה התחיל אצלו. How long does it take? Right, up to 3 days. I think 3 days is the הלכה. טוב. צום, 10 בטבת, יש לנו את הצום הזה שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יהפוך אותו לששון השמחה, בעזרת השם. זה יהיה יום טוב, וזה יהיה חג, ואנחנו כולנו נחגוג את זה בעזרת השם. אבל זה הצום היחידי שיכול להיות שאנחנו צמים ביום שישי. ביום שישי, כל שאר הצומות, לדוגמה, פורים, אם הוא נופל ביום ראשון, אנחנו צמים תענית אסתר ביום חמישי. יש ראשונים שצמים ביום שישי, אבל ההלכה היא ביום חמישי. אנחנו לא צמים סתם ביום שישי, אפילו שבן אדם יכול לקבל על עצמו תענית ליום שישי, ואם הוא מקבל עליו כזה תענית ביום שישי, הוא חייב להתענות את זה עד צאת הכוכבים. אלא אם כן הוא פירש במפורש שהוא רוצה להתענות עד כל תענית שבן אדם רוצה לקבל על עצמו, הוא יכול לקבל על עצמו עד מתי שהוא רוצה. אפילו תענית של שעה. כן, אני רוצה תענית של שעה. סיימתי עכשיו ארוחה, אני יכול לקבל את תענית של 3 שעות. אתה חייב לקבל את זה למחר. במנחה. במנחה בשביל מחר. זה צריך להיות עם מחשבה תחילה. למתי זה פעם? מהמנחה שלפני אותו יום. חוץ מתענית. לקבל למחר שב-11:30-12 אני רוצה לאכול? אני רוצה לא לאכול? וזה נחשב תענית. וואלה. כן. אתה לא, אבל כזו תענית. שזה פחות מחצי יום, שזה לא עד חצות, אז לא אומרים עננו ולא אומרים שום דבר כזה. זה לא החשש, שאלתי אותם. אוקיי, אבל זה נחשב תענית. ובשבת אסור לבן אדם אפילו להתענות אפילו שעה אחת, ככה בקבלת תענית אפילו שעה אחת הוא לא יכול לקבל עצמו תענית, אבל עד 6 שעות מותר לבן אדם לא לאכול בשבת בבוקר, ולמה החכמים אמרו עד 6 שעות? בגלל שכתוב שעד חצות, מי שאוכל אחרי חצות, כזורק אבן לחמת. זה כבר, האוכל שבן אדם אוכל אחרי חצות, אם הוא לא אכל עד לפני כן, זה כבר לא משנה, הוא איבד את הכוח שלו בשביל היום כבר. הוא כבר, he's gonna be weaker automatically. לא אנשים של היום. מה? זה לא רלוונטי היום. למה? אני לא אוכל כלום. זה לא תואם כלום. לא תואם כלום, אבל זה לא, זאת אומרת ככה, הבהירות של הבן אדם, אם הוא אוכל לפני... אם אני אוכל בבוקר, אני ענן כל היום. Really? זה... אני מכיר עוד הרבה כמה. אז זה ככה, אז טוב, אז ביום שישי, אמרנו, צום 10 בטבת, הוא הצום היחיד שאנחנו צמים תענית ציבור ביום שישי. יש אבו דרהם, שאנשים קוראים לזה אבו דרהם, אבל זה אבו דרהם, דרהם זה מטבע. אוקיי? אז כנראה שם היו money changers במשפחה, וזה השם משפחה זה הגיע משם. אז... אבו דרהם. אבו דרהם. זה אבו דרהם. אבו דרהם? כן, אבו. אני קורא לאברהם, אבו דרהם.
אז דרהם. דרהם זה מטבע, זה סוג משקל שאומרים שזה. טוב, אז הוא סובר, הוא אמר ככה, אמנם הצהרה בטבת לא יכולה להיות בשבת לעולם, על פי הכללים של כל התאריכים שלנו, לא יכולה להיות בשבת, אבל הוא אומר, אם זה היה חל בשבת, היינו צריכים לצום, כמו יום כיפור. עכשיו, פעם אני שמעתי איזשהו הסבר לזה, שהסיבה היא כי זה תחילת כל הפורענויות. הצהרה בטבת זה היה כשנבוכדנצר הגיע לצור את ירושלים, והוא צר את ירושלים 3 שנים, 2.5 whatever, כמעט, ועשת אותו מ2.5, ואז חרבה ירושלים. הוא נכנס והוא הולכים לבית המקדש. כיוון שתחילת הפורענויות זה כזה קשה, לכן הוא אמר כזה דבר. זה הסבר מדרשה. אז הרב עובדיה מקשה על זה, אומר, אני לא מבין. צום עשרה בטבת זה דרבנן. יש לנו עונג שבת מדאורייתא. איך תיקח, תבטל, איך דרבנן יבואו ויבטלו צום דרבנן, שהוא בצום משהו שהוא דאורייתא. עכשיו, הרגע הביא לי תשובה לשאלה שלו. היה טוב חבר'ה, תודה על הזמן. טוב, אז הרב עובדיה אומר, אז יש עונג שבת דאורייתא. ובשביל עונג שבת דאורייתא, איך אנחנו נבטל עונג שבת שהוא דאורייתא על ידי צום? איך זה אפילו יכול להיות שהבודה אפילו חשב על כזה דבר? אז הוא מביא, הרבה אחרונים דנו בזה, הוא מביא אור שמח שאומר, זה כמו תענית חלום. תענית חלום מותר להתענות בשבת, למה? כי אתה לא מתענה 24 שעות, אתה אכלת כבר בליל שבת. הוא רק, הבן אדם חלם בלילה, תענית חלום, היה לו חלום רע שמשמור לו עלינו, והוא נבהל מהחלום הזה, ואם הוא לא יתענה, הוא יהיה בעוגמת נפש כל השבת הזאת, לכן התירו לו חכמים להתענות, התירו לו להתענות, אבל הוא לא מתענה 24 שעות, הוא רק מתענה מהבוקר עד הלילה. גם ההלכה אומרת שבאדם שהוא מתענה תענית חלום, הוא צריך לצום אחרי זה למחרת ביום ראשון. לכפר על זה שהוא ביטל עונג שבת. וואי. לכפר על זה שהוא ביטל עונג שבת. יש חידה... מה זה לא צם 24 שעות? 36. יש חידה שמספר שהיה איזה חכם אחד, או במדבר קדמות או בדבש לפי, הוא כותב את זה, שיש איזה חכם אחד שכל שבת היה מתענה תענית חלום. כל שבת היה מתענה תענית חלום. אז הוא אומר, אני פעם אמרתי לו, זה בגלל שאתה מאמין לזה, הם באים אליך. תפסיק להתענות, לא תחלום. והוא אומר, הבן אדם, החכם הזה הקשיב לו, והפסיק לחלום חלומות. ככה, איך אומרים, החלומות באו לו בגלל כל התעניות שלו, הוא כזה שם איזה עסק מזה, כל שבת בלילה פתאום אתה חולם, איך זה יכול להיות? אז הוא ככה הוא מתענה לזה, ובאמת שאנחנו היום לא מתענים תענית חלום. אנחנו לא יודעים איזה תעלומות, גם שבשולחן ערוך מסביר כמה זה, אנחנו יכול להיות שבן אדם חשב על זה, הוא למד את זה בשולחן ערוך, הוא חשב על התענית הזה. יש אפילו יותר מזה, על כל החלומות הרעים שמופיע בגמרא, שאם בן אדם להגיד חלם על שיניים, יש, היום יש על זה הסברים, אפילו על גבול הקבליסטים, כאילו, יש פתרונות לטובה. זאת אומרת, יש פתרון גם להם לטובה, וזה כאילו, זה נחשב היום הפתרון שצריך לסמוך עליו. אז אם שואלים נגיד כל מיני רבנים, נגיד חמיד למשל, ששואלים אותו על חלום, שאשתי חלמה על שיניים, שנופלים השיניים. אז בגמרא כתוב שזה השם ישמור, והוא אומר שזה לא, הוא אומר היום לא פוסקים ככה, היום אנחנו אומרים שבן אדם שנהיה לו בלי שיניים זה סימן שהולך להיות לו כמו הנחש. כמו שהנחש לא חסר לו מימיו אוכל, והוא לא צריך להתאמץ בשביל לאכול, ככה לא תצטרכו להתאמץ בשביל הפרנסה. וואו. הוא אומר, וזה, הוא אומר, וזה לעמידה של פירושי חלומות של היום. וואו. הוא אומר, לא מסתכלים בכלל על הפירושים שלהם. אז זהו, אז קודם כל הפתרון הולך, החלום הולך לך פתרונו. ושנית, שהנה עכשיו יש פתרונות שהם אמיתיים שאפשר להגיד על פי הקבלה. וגם אנחנו לא, בן אדם חושב על כל מיני דברים במשך היום, ראה דברים וזה, ולכן אנחנו לא שמים הרבה דגש על חלומות ולא מתענים בהם. אז אומר האור שמח, אנחנו מאוד הביא אותו, שהסיבה שאפשר כן להתענות בעשרה בטבת, כי זה לא צום 24 שעות.
זה רק צום של יום אחד, ולכן אתה כבר הענקת את השבת בלילה. אז הרב אומר, לא מסכים עם זה. הוא אומר, כי ההלכה זה בשולחן ערוך בסימן רש פ' ח' באורח חיים, הוא אומר ככה, שכל התענית חלום זה בגלל שהבן אדם, זה סכנת נפשות בשבילו אם הוא לא יתענה. אם הוא לא יתענה סכנת נפשות, הוא פשוט, איך אומרים, הוא ראה כזה חלום והוא מפחד, יש לו פאניק אטאק, מה שנקרא. פאניק אטאק יכול להגיע לסכנת נפשות. אז תגיד לו, תתענה וזה יטפל בזה, אז הוא מוכן בכיף להתענות בשבת. אז לכן אנחנו נותנים לו להתענות. אבל מה קשור עשרה בטבת? זה בן אדם, לצערנו, אנחנו לא מרגישים את זה, זה אבלות של פעם. אנחנו לא מרגישים היום את הצער הזה, שבן אדם מרגיש שוואי, בלי זה אנחנו לא נתענה. פאניק אטאק על עשרה בטבת. אף אחד לא עושה כזה דבר, ולכן... איפשהו בתשעה באב עוד יש פרוגרמס להכניס אותך לתוך זה. כן, בדיוק, בעשרה בטבת יש עבודה. כן, אין שום פרוגרם, אף אחד לא מדבר על זה, למה ומה היה, ובאמת שהלילה זה כבר חטא טבת, שזה כבר, יש צדיקים שמתענים בחטא למחרת, מחר, ובטט, כי בחטא התורה תורגמה ליוונית. ומה הבעיה בזה? תלמי המלך אמר להם, לקח 72 זקנים, אמר להם, שם אותם, בלי להקטריע עליהם אותם, שם אותם כל אחד בחדר בנפרד, אמר להם, תתרגמו את התורה. לקח להם זמן עד שהם תרגמו את זה, אבל הם כולם עשו שינויים בפירוש, בתרגום, כדי שהגויים לא יבואו לערער על התורה. אז לדוגמה, בראשית ברא אלוהים, הם כתבו, אלוהים ברא בראשית. כי אם תתרגם באנגלית, it sounds like, in the beginning created God. The beginning created, כאילו חלילה, שה-beginning, יש איזה משהו שקוראים לו the beginning. אם תתרגם את זה ממש בזה, אז הם שינו את זה. או נעשה האדם בצלמנו, הקדוש ברוך הוא דיבר בענווה, אל המלאכים. הם יחשבו שחלילה יש 2, ויש רק השם אחד, אז הם אמרו, הם שינו את בתרגום לעשה אדם, one person. וכן הרבה דברים שהם עשו, והם כולם כיוונו בנס. כולם כיוונו, לא דיברו על זה אף אחד. התרגום היה זהה אחד לאחד עם כולם. מה הבעיה? התורה שלנו מלא סודות, מלא סתרים, מלא דברים, מלא רזים ודברים, ופירושים ו70 פנים לתורה והכל. ברגע שאתה תרגמת את זה, זה הפירוש, אין לך את ה70 פנים. ביוונית אין את זה. אז הם אומרים, מה זה התורה הזאת? והם כבר, איך אומרים, הטילו בתורה דופי. וזה היה יום צער, ולכן יש צדיקים שמתענים בחטא טבת. בט' טבת מתו עזרא הסופר ונחמיה בן חכליה, אז זה גם היה יום צום אבל לישראל, ואחרי זה היה עשרה בטבת, של נבוכדנצר. Who talks about it? אף אחד לא מדבר על זה. אוקיי, אז לכן למעשה אבל עשרה בטבת לא נופל בשבת. עשרה בטבת עוד אנשים יודעים קצת מה זה, צום גדליה, תשאל ברחוב. מה זה צום? מי זה גדליה? עכשיו ככה, אז חשבתי לתרץ את הקושיה של עובדיה, כי יש לנו מושג שדרבנן יכול לבטל דאורייתא בשב ואל תעשה. זאת אומרת, אנחנו אומרים לך אל תאכל, אתה לא בא ולוקח דאורייתא ואתה לא עושה בידיים משהו נגד התורה, אתה יושב ולא אוכל. אתה מבטל בלי שום עשייה את הדאורייתא. וחכמים יכולים להעמיד דבריהם במקום התורה בשב ואל תעשה. אם אני אומר לך, אל תעשה שום דבר, לדוגמה, בן אדם שנשבע לעבור על מצוות עשה מדרבנן. אוקיי? הוא לא יכול לעבור על השבועה. אבל יש מקומות שהוא נשבע לעשות מצוות דרבנן. לעבור על האיסור דרבנן. חכמים יכולים להיות, השבועה היא דאורייתא, והאיסור מדרבנן, הם אומרים לך, אל תעשה את האיסור, ותעבור על הדאורייתא, בשב ואל תעשה. אתה נח, אל תעשה את זה, יעבור הזמן, ועברת האיסור שבועה, אבל אל תעשה את האיסור דרבנן. למה? כי אתה לא עשית מעשה בפועל. אותו דבר, בתענית אתה לא עושה מעשה בפועל כדי לבטל את העונג שבת. אתה פשוט לא אוכל. אז לכן חכמים יכולים לעשות את זה. אז זה אפשר להסביר את האבודרם ככה, שאתה עשית כזה דבר כזה. אבל יש מצוות העשייה, לאכול, השלוש סעודות. אני לא עושה פעולה
שאני מבטל, אתה לא עושה. I'm not actively doing something against the Torah, I'm just sitting and not eating. אבל התענוג של שבת שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, אחד מהם האכילה. Yeah, but you're not actively doing it. זה It's עכשיו, just passing through you. זה עכשיו בשעת השיעור על ההיכרות הזה. But we force ourselves to have 3 סעודות. And to wash. Why? Because it's an active mitzvah. זה כל שבת, אבל הנה, if you're looking for a loophole, just don't physically do anything. Right. זה לא מצווה, בוא נגיד, אתה לא עושה מצווה עכשיו, by not eating. אבל it's not as harsh of an עבירה. אם חכמים היו נותנים לעשרה בטבת לחול בשבת, So that's the tshuva? I think that's an answer. I thought of this only now during the shiur, right now. I would have to run it by you, see if anybody has any reason to argue with that, but I think it's a very valid answer, because חכמים יכולים להעמיד את דבריהם במקום דברי תורה, בשבע אל תעשה, וזה fact. כל הפוסקים מסכימים לזה. אז סתם יכול להיות שזה תירוץ, או רגע אמר בעצמו שהוא רק כתב. But it just depends on how much of a aseh do we have in fulfilling the Tanugei Shabbat of eating. Yeah, first of all, מתי אנחנו פותחים את הצום ביום שישי? אז עכשיו בוא נדבר על זה ככה. פותחים את הצום מיד אחרי צאת הכוכבים. צאת הכוכבים למעשה, הספרדים גם בחוץ לארץ, הרב ישראלי ככה פוסק, שזה 13.5 דקות אחר השקיעה. אנחנו ערבית מסיימים, אין מצב שהערבית יסיימו לפני כן, אסור לעשות קידוש מבעוד יום. גם אם מישהו קיבל עליו שבת מבעוד יום, הוא צריך לחכות עד אחרי צאת הכוכבים לעשות קידוש. היום דווקא. מה? בצום. בצום הזה, כן. כי חייבים להשלים את התענית. אוקיי, עכשיו, זו שאלה מאוד אנחנו מבשלים, יש לנו תואמי החיים זכות, צריך לטעום את האוכל. כדי שהאוכל לא יצא מלוח, חריף, וכל אחד יכול מה שהוא רוצה. מי שלא מבשל וקונה, הוא מפסיד מצווה. מה, של תאומר? שיטעם, זה טעים, אם אולי צריך לקרוא את זה. אתה צריך לשים ביום שישי אקסטרה סטנד עם קרקרים. תאומר, חיים זכות. אז עכשיו, בצום תענית, מה עושים? בכל תענית מותר לטעום עד שיעור רביעית בפה ולפלוט. עד שיעור רביעית מותר לשים בפה ולפלוט את זה. כמו הבדיחה של הפרסים הדלק. כמו לטיפה דלק. בדיוק, אז מותר לטעום, לשים על הלשון ולפלוט את זה. עכשיו, בהלכות ברכות, גם כן, בן אדם שרוצה לטעום, שם על הלשון ופולט את זה, אפילו ביותר מרביעית, הוא לא צריך לברך, לעזור לזה, הוא פולט את זה החוצה. אבל אם הוא בולע, אם זה רק היה לשם טעימה, והוא לא התכוון ליהנות מהאוכל, הוא לא צריך לברך. אבל היום, בן אדם שתורם הרבה פעמים, הוא כבר גם נהנה מהאכילה, לכן צריך הרב עובדיה אומר, דווקא תכוון לבלוע וליהנות מהאוכל ותברך עליו, גם כשאתה תורם. אבל אם אתה רק לקחת איזה סיפ מהמרק כדי לעשות טעימה וגם בלעת, לא צריך לברך שהכל. באמת ההלכה לא צריך לברך שהכל כזה קצת, אבל אם אתה מתכוון ליהנות מזה, ולוקח את הפעם שנייה כי זה הטעים, אתה צריך... אתה לא מתכוון ליהנות, אתה טוען כדי לראות אם חסר מלח, אבל זה טעים ואתה צועק, וואו. אז לכן... זה מפריע, אתה צריך לברך. לכן הרב עובדיה אומר, תכוון כבר מלכתחילה ותברך על זה. אבל בצום, בן אדם יכול לטעום, בפרט ביום שישי, עכשיו צריך מותר לפנות את זה. יש אנשים שבתענית ציבור לא רוצים להתרחץ, זה מידת חסידות לא להתרחץ בתענית זה. עכשיו בפרט בצום הזה, שזה ערב שבת, גם לאותם החסידים האלו שלא רוצים, מנהג חסידים שלא רוצים להתרחץ, יש מצווה להתרחץ ללכות שבת, אז צריך להתרחץ. מה עוד דווקא ליום שישי הזה? זהו. אסור להאריך בתפילה בשבת הזאת. יש אנשים, זאת אומרת, עדיף להתפלל מנחה, לא אומרים תחנון במנחה, כי זה ערב שבת, אף על פי שברגע תענית ציבור. לא אומרים תחנון, צריך להקדים את המנחה קצת לפני כן, קצת יותר. אפשר לסיים את הערבית, אפילו בצאת הכוכבים, עד שמישהו ילך לרצה קידוש, שכבר יוכל לאכול. אם אנחנו מתחילים את המנחה מוקדם, ושומרים על קצב, זה... כן, ואתה... צאת הכוכבים, אנחנו בבית עם הכוס כבר ביד. כן, as long as it's enough, שאף אחד לא... שלח לי, אני אשים את זה בזמנים, שלח לי באיזה שעה לכתוב.
אתה יוצא מנחה. אה? כמה מוקדם האנשים יגיעו למנחה בזמן? הדלקת נרות הוא 5 דקות לפני, אבל אני ערבי, לא, לנשים גם עכשיו שישבות בבית. עכשיו זה לא מציאותי. נגיד עכשיו יש אישה תורה. לשבת בבית, כן. והיא רוצה לשתות כוס מים. היא צריכה לעשות קידוש. כוס מים? כן. בליל שבת צריך קידוש. כוס מים, גם בליל שבת צריך אחרי קידוש. צום? גם בליל שבת צריך אמן. לעשות קידוש. צריך את הזמן שיהיה כתוב. אז צריך לעשות קידוש. בליל שבת אישה צריכה לעשות קידוש. אז לכן כדאי להקדים את המנחה, לעשות את זה 10 דקות לפני הדלקת נרות. אני יכול לכתוב את זה בזמנים. אם יבואו, לא, אפשר לעודד את זה, שזה תענית וזה, אנשים יבואו. ודאי, מה? תענית. אני 10 דקות אחרי הדלקת נרות הם לא מגיעים אנשים. מגיעים כולם דקה לפני שקיעה. אז זה בעיה, לא, כי יש ספר תורה, אז באמת שזה בעיה. יש ספר תורה, זה אני באמת בעיה. כותב עם ברכת כהנים לבוא אשכנזי. טוב, ברוך ה' עולם אמן ואמן. בחיי המלך אשר אומר. יצא